בסגר הראשון אמרתי כאילו לעצמי, איזה יופי, עכשיו כולם יודעים מה זה לשבת בבית וכמה זה קשה. ואני הפוך, אני יושב בבית בגלל שלי זה יותר קל. אני לא יצאתי 3 שנים מחדר. שמי גולן, אהרונוף, אני סובל מהפרעת חרדה ואגורופוביה, פחד ממקומות הומי אדם. זה מתבטא בקוצרי נשימה, תחושה של משהו היום עומד לקרות. תחושה שאתה עומד למות? כן. תאונת דרכים, זה היה הטריגר שפתח לי את כל ההפרעה, מה שנקרא. הייתי בן 24 שאוהב לבלות ולצאת. חבר שלי נהג שיקור. וטפחנו והתנגשנו בעמוד. שנייה, שנייה. יש לי לחץ בגוף. אחרי הטראומה, אחרי התאונה, 24 שעות אחרי חוויתי את ההתקף חרדה הראשון שלי ולא ידעתי מה קורה איתי. זה לא שביום אחד הפסקתי לצאת. הייתי יוצא, בוא נגיד, פעם ביום, קניות, דברים כאלה, יושב עם חבר בשכונה, ואז אתה מתחיל למנוע מעצמך לצאת. אבא שלי היה מביא לי אוכל, שקיות. אתה רוצה ללכת לקנות חלב, אז אתה אומר לזה, אני אסתדר בלי, אני לא צריך באמת, כאילו. זה עושה שחור. ניתקתי את עצמי מכולם. אז מן הסתם שאתה גם באיזושהי סוג של הזנחה. עצמית. אז אתה לא מסתפר ולא מתגלח, ושמנתי המון. שמנתי המון. 30 קילו. אני בתוך ממלכה, בתוך כוך סגור שאין לי לילה ויום. מה? זה הדמות הווירטואלית שלי. בעצם החלפתי את החיים שלי בדמות הזאת. עשיתי כל מה שאני לא יכול במשחק. הלכתי לטייל, כי יש פה נופים, אני מתקשר עם אנשים מכל העולם. משוודיה, ארצות הברית, שמכירים את הדמות הווירטואלית שלי ממש טוב. ולא יודעים כלום עליי מעבר לזה. ישבתי בבית, ולא רציתי לחיות יותר כי לא הצלחתי לנשום. ככה דמיינתי את עצמי, כאילו, איך זה ייראה? אם אני אחליט לתלות את עצמי איזה יום. אבל הרגשתי שיש עוד דברים שאני רוצה לעשות, ובשביל זה אני צריך לצאת. אנחנו עכשיו נצא החוצה. אתה יודע מה? בוא נדחוף קלונקס בפנים. באופן אוטומטי, הנשימה נעשית קצת יותר... לחוצה, אבל זה רק קצת בהתחלה, שהגוף מתרגל, וזהו. אני יכול להגיד שזה לא דבר טריוויאלי, כי לשבת בגן ציבורי, אם היית לוקח כמה שנים אחורה, נשמע לי קצת יותר מדי בשבילי. הרבה אנשים יושבים בבית בעקבות הקורונה, ואנשים נכנסים לדיכאונות מזה, כי אנשים לא מתכננים את הבית שלהם בשביל לשהות בו רצוף כל כך הרבה. פיתחתי המון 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 תחביבים. גיטרות ומטוסים להרכבה שאני בונה. אני בשנה האחרונה מתופף. מאז שהתחלתי את השיקום זה 4 שנים. My name is John. אני אתן לך רשימה של כמה מקומות, תגיד לי אם אתה נכנס אליהם או לא. דייט ובר. לא יקרה. אבל אם יבוא יום ותיפול עליי אהבה, יהיה נחמד. הלכה לים? תסלחו. יקרה עם הרבה אומץ. הטראומה עצמה היא מתאונה, אז היה חשוב לי בשלב מסוים לעשות רישיון נהיגה, כי מאוד רציתי לנהוג. וכמו שאומרים, כמו שאני מגדיר את זה, התאבדתי על החיים וטסתי לאנגליה. הייתי שם אצל חבר, ילדות, ותוך יומיים עליתי על מסלול מרוצים. וזכינו מקום ראשון במרוץ מכוניות חובבני. אני הרגשתי שניצחתי את החיים. בן אדם שלא יוצא מהבית, עם אדם שעולה על מסלול מרוצים באנגליה, אין תחושה שמתעלה. What's gonna be the end?